רוצים שנפיקי ודוני אשדוני יגיעו לחגוג לכם יום הולדת? כל הפרטים רשומים בתיבת המידע למטה. מחכים לפגוש אתכם! אופס! רגע. אוקיי, רגע. רק שלא יטפטף לי שוקולד. אוי, לא. או-או. נשפך לי בשמנה ונשפך הכל. מה? שלום, היום אני ולורי הולכות להכין סוכריות משוקולד. כן, כן, שמעתם נכון, סוכריות משוקולד. אנחנו נקשט גם את הסוכריות משוקולד שלנו עם סוכריות צבעוניות, אז מתחילים עכשיו. לורי, שנתחיל להכין את הסוכריות משוקולד? רגע. אוקיי, רגע. מחכה בסבלנות. תחיל את הקערה עם השוקולד החום ותשפכי לצלחת. מצוין! אז אני לוקחת את הצלחת שוקולד. מיקרוגל. יפה! לולה קטנה. יש שוקולד. נכון, השוקולד מומס. אנחנו עכשיו נכין את הסוכריות בשוקולד בצבע חום. זה מספרים. נכון! 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. נכון, אבל זה היה הפוך, אז את יכולה לעשות. עכשיו רואים אותו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. זה 0. שמו פה 0. 10. נכון, 1 ו-0 ו-10. את אלופה. את יודע מה זה 0? כן, מה זה? זה כלום. נכון, זירו זה כלום, זה אפס. לורי, את מוכנה שנתחיל להכין סוכריות משוקולד? ברה. ברה? את רוצה לראות את עצמך? מי זאת היפה הזאת? אז את המצלמה שלנו נשים פה. עכשיו לוקחים שקית. שמים את השוקולד שהמסנו. אוקיי, רק שלא יטפטף לי שוקולד. למי יטפטף? אם יטפטף אני צריכה לנקות. תביא את האצבע. תגידי לי אם זה טעים. טעים השוקולד? טעים. עכשיו נקות יהיה. מה? ככה את עושה לי? אוקיי, אז זה בתוך השקית זילוף. איזה סוכריה את רוצה לעשות? של איזה מספר? איזה מספר זה? 4. נכון. אז עכשיו את רוצה להכין סוכריה? כן, כן, עכשיו. או, שמתי מלא. בסדר. וואו. יש לי פה ילדה ממש אלו. וואו. יש הרבה סוכריות. אולי צריך להוריד קצת מהסוכריות, לא? לא. לא? כי אז כמעט ולא יהיה שוקולד. אולי תעשי עוד מספר. לא. אולי תעשי 3. טוב. יופי, להעביר ל3. קצת ל3. ניקח את השוקולד. נשים אותו על 3. כן, מוכנה? כן. תתפסי טוב. מתחיל לצאת לך. אופסי. אופסי, אופסי. לא נורא, הכל בסדר. יופי. כל הכבוד ללורי. צריכה עזרה? אני לא. לא?
ציופסי. וופסי. אני אסדר לך את זה. אוי לא. אוהו. נשפך לי בשמנה ונשפך הכל. מה? לוקחים מקל ושמים ככה. הנה אתם עושים באחד ואני עושים בשתיים. וקחי מקל. איפה את רוצה לשים עכשיו? הנה וקחי עוד מקל. איפה את רוצה לשים אותו? בפייט. ועוד מקל. איפה שמים את זה? במקרר! נכון! יופיקי! כן! שמתי במקרר ועוד מעט זה יהיה מו? היה לך כיף? כן. כמה כיף היה? הרבה. ועוד מעט נאכל בסוכריות שוקולד שהכנו? כן, ואחרי זה אפשר לשחק סליים. אוקיי, אחרי זה נשחק סליים. ביי! ביי! רוצים שנופיקי ודוני אשדוני יגיעו לחגוג לכם יום הולדת? כל הפרטים רשומים בתיבת המידע למטה. מחכים לפגוש אתכם!